אוקיי, אז אנחנו, טניה, אנחנו כמעט סיימנו את פרק ה', אנחנו נסיים אותו יחסית זריז ונתחיל את פרק ו' בעזרת השם. מאחוריך. תפתחו לכם פרק ה', ממש שתי פסקאות אחרונות כזה, התורה והשגתה. אז אנחנו בעצם בתניה מתחילים לפרט פה את המאפיינים של שתי הנפשות ש... מה צריך עם השתי? תגיד לו להסתיק. לא, אני חייב ללמוד לעשות את זה כבר. הנה פה. אם טוב. של שתי הנפשות שקיימות בכל יהודי, שבעצם יש, מתחולל איזשהו מאבק פנימי בתוך היהודי בין שתי נפשות, ואנחנו לומדים להכיר אותן. אז למדנו בעיקר להכיר את הנפש האלוקית, את המעלות המדהימות שלה, שבעצם היכולת שלה להתחבר במחשבה, דיבור ומעשה, להתלבש באלוקות. ו... דיברנו על ההבדל בין שהיא גם מתלבשת באלוקות, וגם כשהיא לומדת תורה, אז היא מזינה את עצמה באלוקות. שתורה היא כמו לחם ומים, שזה אור פנימי שנכנס ומתאחד עם הבן אדם, כמו שהלחם בסופו של דבר הוא הופך להיות הגוף של הבן אדם, הוא הופך להיות הדם והבשר שלו. כל דבר שאתה אוכל זה הופך להיות אתה. אז כשאתה לומד תורה, אז זה הופך להיות אתה. ודיברנו על זה שזה פועל בנפש האלוקית דרך סדר מאוד הרמוני של 10 ספירות שהמידע משתלשל. אז למשל, כמו שהרב אמר עכשיו, שצריכים לקרוא 4 פעמים את הגמרא לפני שבכלל שואלים שאלות, זה קלאסי העניין שקודם כל צריך את הביטול הראשוני, שזה נקרא ספירת החוכמה. כשאתה נותן לחוכמה האלוקית להעיר בתוכך, זה דורש מידה מסוימת של ביטול. זה אומר, אני לא יודע הכל, אני ענה, ואני, גם אם אני לא מסכים, או כן מסכים, או כן נראה לי, או כן מבין, או לא מבין, בוא קודם כל, 4 פעמים תקרא את העניין שזה ישכון לך, יאיר לך בשכל ברמת החוכמה. אחרי זה אתה מגיע באמת לרמת, אתה יכול רק לעבור לרמת הבינה. דיברנו על הספירה של הדעת, שזה ההתחברות הרגשית כבר עם הדבר. שאחרי שאתה ממש מבין את הדברים, אז יש לך גם איזשהו רגש אליהם, זה אומר שממש התאחדת איתם בצורה חזקה, ואז הרגש הזה מתפצל לשני ענפים, אהבה ויראה, שזה החסד והגבורה, והם בעצם מניעים אותנו לעבודת השם. אנחנו עושים את כל המצוות עשה מתוך אהבה גדולה להשם, ואת כל המצוות לא תעשה מתוך יראה. אנחנו עושים שיש כל מיני סוגים של יראה, יש יראת עונש, שזה בעצם אני לא מתחבר להשם באמת, כי אני דואג לעצמי. אני מפחד להיות בגיהנום, אני מפחד שיהיה לי עונש, אני זה, אני זה, אני זה, דואג לזה שלי. אבל זה לא מגיע ממה זה יראה שהיא גבוהה יותר, שאני לא רוצה להתרחק. אני לא רוצה לרגע אחד להרגיש שהכזבתי, או שהתנתקתי, או שנפרדתי מהקדוש ברוך הוא, וזה מה שמניע אותי לעשות את לשמור את המצוות הלא תעשה. וזה יראה הרבה יותר נעלה. ובעצם הוא הסביר לנו פה שבגלל שהתורה נכנסת לתוך הגוף של האדם, אז יש לה בעצם סוג של מעלה על המצוות האחרות, כי המצוות האחרות אנחנו לובשים אותן, אנחנו מניחים תפילין, אנחנו נותנים צדקה, אנחנו זה, זה חיצוני לנו, זה פעולות שאנחנו עושים, אבל התורה היא נכנסת אלינו פנימה. אבל להם יש השפעה? בטח, אז זה ההבדל בין מלבוש לבין מזון. שיש לך משהו שאתה מלביש את עצמך, זה המצוות האחרות. הן מקיפות אותך באור אלוקי, הן מלבישות את הנפש האלוקית שלך ונותנות לה ביטוי. זה המחשבה, דיבור והמעשה של הנפש האלוקית, זה ההתבטאות שלה בעולם, והתורה זה המזון שלה, כי זה כבר ממש נכנס אליה ברמת האור הפנימי. אבל... נכון, גם יש, דיברנו על זה שבעצם המצוות... יש להם את הביטוי הפיזי שלהם בגוף, שזה אנחנו צריכים בעצם לרתום את הנפש הבהמית שלנו, שהנפש לא רוצה לעשות מצוות, היא לא רוצה לקום בבוקר, היא לא רוצה לתת צדקה, היא לא רוצה לעשות מצוות, היא לא רוצה לשבת ללמוד תורה, ואנחנו בעצם צריכים להכניע אותה, לרתום אותה, להפוך אותה להיות מרכבה לנפש האלוקית.
והנפש האלוקית היא מרכבה לקדוש ברוך הוא. אז יש לנו את האיברים הפיזיים, יש את האיברים של הנשמה, ויש את האיברים של הקדוש ברוך הוא. וכל אחד מהם מתבטא בעולם, אנחנו בעצם מגלים את הקדוש ברוך הוא כשאנחנו עושים את המצוות. מה העניין של... או שלום. יש פה האנשה של משהו שהוא מעל. האנשה. כן. אז אנחנו צריכים להבין, זה מאוד מעניין. הרבה פעמים כשאומרים הקדוש ברוך הוא כועס, או הקדוש ברוך הוא יש לו יד, יד רמה, או יש לו חרון אפו, או הוא קנאי, אז מה מלמדים אותך? לא, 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 זה לא אמיתי, זה רק משל, זה רק משל, זה רק דימוי, זה רק דימוי. ואז מה נוצר? נוצר מצב שאתה אומר, טוב, אז הקדוש ברוך הוא בעצם, הכל זה רק דימויים בשבילי, ובסופו של דבר הוא מעל כל דבר, לא אכפת לו מכלום, אין לו כל גדר, אז איך אני אתחבר אליו? איך אני אתחבר? אז מה העניין האמת? שאנחנו לא הבנו את הרעיון שכשאומרים שזה משל. מה הכוונה שאומרים שזה משל? סיפור שהרב מניס פרידמן מספר, שהבת שלו היה לה בובה, ונשברה היד של הבובה. אז היא באה אליו ואמרה, תראה, היא בכתה, נשברה לי היד של הבובה. אז הוא אמר לה, וואי, זה בטח ממש כואב לה, היא ממש מסכנה, צריך לקחת אותה לבית חולים. אז הילדה התחילה לצחוק. היא אמרה, אבל זה לא יד אמיתית. אז הוא אמר, אוקיי, אז יש יד מפלסטיק, שזה של בובה, ויש יד מבשר ומדם ומגדים, שזה כאילו היד האמיתית. אבל אותו דבר גם באלוקות. אנחנו המשל, כמו שהבובה היא המשל לבן אדם, אנחנו המשל האלוקות. מה זה אומר? בוודאי שהוא יש לו יד, בוודאי שיש לו אף, בוודאי שיש לו רגש של קנאה, של אהבה, של כל הדברים האמיתיים. בעצם הוא נקרא אדם עליון, הקדוש ברוך הוא, שהוא מגלה את עצמו, נכון שיש לו דרגה שהיא מעל כל הבנה וכל תיאור, אבל בשביל שהוא יוכל להתקשר איתנו, הוא גם מתקשר עם הדברים האלה. ואנחנו צריכים להאמין שאנחנו החיקוי הזול, אנחנו הדגם הקטן, אבל הוא הדברים האלה באמיתי. שזה אומר שזה לא מוגבל לגוף פיזי, שזה אינסופי, שזה רוחני, שזה פי אלף יותר עוצמתי. למשל דיבור. הרי אומרים שהקדוש ברוך הוא מדבר, אז הוא אומר, לא, הוא לא באמת מדבר, הוא לא מדבר, זה כשאתה תבין. הדיבור שלי, אני אומר דברים, יכול לדבר פקה פקה עד מחר. כשהקדוש ברוך הוא מדבר, מה קורה? נברא עולם. זה דיבור. זה כאילו, יש לו עיקרים, כאילו, אין לו דמות הגוף וזה. אבל אנחנו כאילו צריכים לפרש נכון את הרמב״ם. איך האצבע האלוהים, או כאילו, שתבין את זה, זה לא באמת. האצבע האלוקית, כאילו זה... נכון, אבל תיקח את זה עכשיו עוד שלב. מה זה לא באמת? לא שאין לו אצבע, שהאצבע שלך היא לא באמת. האצבע שלך היא משל לאצבע האלוקית. אתה מבין? שבעצם זה אחת הטעויות שגרמו לזה שאנשים לא מתחברים לקדוש ברוך הוא, אומרים, הוא איזשהו אנרגיה, איזה קוסמוס, איזה משהו, הוא לא אכפת לו מכלום, הוא לא חשוב לו, הכל זה לנו, המצוות שלנו, אתה מאוד מרוכז וקלוא בעצמך. אבל הקדוש ברוך הוא בעצם מחפש להתחבר ולתקשר איתנו, זה העניין של עשר הספירות, זה העניין של שם הוויה, שבעצם הוא מייצר שם לעצמו, שהוא מייצר את הדמות של האדם העליון בעולם האצילות, שזה דמות שבאמת כתוב בספרי הקבלה, שממש הוא מונע ומושפע מהמצוות שאנחנו עושים. הוא מניח תפילין יחד איתנו, אז מה זה שקר? זה משהו, הוא מניח תפילין. פשוט כשאנחנו אומרים שאנחנו מניחים תפילין, זה דגם כמו הבובה מהפלסטיק. הוא מניח תפילין אמיתי, אינסופי, בלי גוף, אמיתי. אני חושב דברים, יכול לחשוב עד מחר דברים. הוא חושב דברים, הם קורים, הם מתקיימים במציאות. מחשבה שלו היא אמיתית, הדיבור שלו הוא אמיתי, האיברים שלו הם אמיתיים. אנחנו כאילו חלק קטן, אנחנו כאילו דמות על איך שבקטן בקטן, דוגמה... בדיוק, אדם קטן. כי גם אנחנו, כשאנחנו מדברים, קורה דברים. אבל כמו הבובה. כן, בכאילו. הרי מה אנחנו שונים מכל היקום, מכל בעלי החיים ומהצומח? זה מהדיבור. נכון. זה אומרים לבן אדם, לא אומרים בן אדם, אומרים לדבר. נכון. בסופו של דבר, הנשמה שלנו זה הדיבור. עכשיו, מה העניין של הדיבור? מסביר האדמו"ר הזקן בפרקים האחרים. הדבר הראשון שהוא עושה הוא בוכה. נכון. למה הוא בוכה, אז יחס כבר שם. אז האדמו"ר הזקן מסביר בהמשך שהעניין של דיבור, גם אצל בן אדם וגם אצל אלוקים, זה הרצון להתגלות לזולת. דיבור, מתי אני מדבר? יש את הרמה שאני חושב על מישהו, אבל הוא לא חלק מזה. אני חשבתי עליו, גם לקדוש ברוך הוא היה מחשבה, שעלו ישראל במחשבה, עלתה התורה במחשבה, יש לו את המחשבה, אבל הדיבור זה כבר הרמה שאני מתגלה לזולת. אז זה, בזה אנחנו משותפים עם הקדוש ברוך הוא בדיבור, אבל בוודאי שלדיבור שלו יש ערך הרבה יותר עליון. אז אתה אומר,
אני מצטער שלפעמים אני לא זורם איתכם, ואני כל הזמן נתקע וזהו, אני חייב לפעמים לעצור ולשאול. יכול להיות, חשבת פעם, האלוהות והאלוהים החצי, זה כל כך גדול וענק, שאי אפשר הרי לתפוס את זה. אז האדמור הזקן בא ואמר, אני אנגיש את זה לעם כדי שלא ילך לאיבוד. הרי לא כולם חכמים כמוני, לא לכולם יש את היכולת האינטרפרטיבית הזאת לתפוס דברים שהם מעבר למודע וכיוצא בזה. אני אנגיש את זה ואני אספר להם שכל מצווה הוא עושה גם מצווה. חשבתם על זה פעם? בוודאי, אבל אני אגיד לך למה זה לא ייתכן. קודם כל זה שקר, זה להגיד שהוא משקר. אז בוודאי שצדיק לא משקר. דבר שני, הוא קרא לספר ליקוטי אמרים. למה? הוא אומר, שום דבר שאני אומר פה זה לא רעיון שלי. שום דבר זה לא מקורי שלי. כל משפט שני בערך פה, יש פה סימוכין. זה, מה הכוונה? הוא מתבסס על הזוהר. מה קרה בזוהר? בזוהר אליהו הנביא מתגלה ומגלה את מה שהקדוש ברוך הוא אומר לאליהו הנביא. זה נבואה. עכשיו, אנחנו יכולים להבין שאנחנו לא יכולים להיכנס בכלל להיכל הלימוד של אפילו הפשט של היהדות, אנחנו לא מאמינים בנבואה. זאת אומרת, גם בפשט הקדוש ברוך הוא בא ואומר, אני השם אלוקיך, אני רוצה ככה, אני רוצה ככה, תקראו את ההפטרות, כמה שהוא אומר, אני מקנה, ופגעתם בי, ועזבתם אותי, ואני אסלח לכם, ותחזרו, ואני רוצה שתעשו ככה, וחשוב לי ככה, וזה מאוד אכפת לי, וזה מכעיס אותי. אז מה, אתה קורא את כל התורה ואתה חושב שזה שקר? מה קורה איתנו? הנבואה זה שהוא באמת ירד, ובוודאי שכל עניינו זה אמת. והתורה וקודשי הבריחו חדם, זאת אומרת, התורה זה הוא. זה אקסיומה, אני צריך להבין שהייתה נבואה, ממנה השתרש הכל וכל הידע והחוכמה. אקסיומה. אקסיומה. וזה הביטול של החוכמה, זה נקרא ספרת החוכמה. שיש לי קודם כל את הביטול הראשוני, כמובן שאתה יכול להגיע להוכחה, שהנבואה התקיימה ושמעמד הר סיני התקיים, יש הרבה מסלולים להוכחה שכלית והגיונית, כאילו זה, כל אדם חייב לעשות את זה, כי אחרת הוא כל הזמן בחשד. אז צריכים ללמוד, לא יודע, כוזרי ולקרוא הרצאות, זמיר כהן, דברים שרואים שהתורה זה באמת נבואה אלוקית, וזה מאוד מאוד חשוב, כי אחרת הבן אדם, אבל אם עובדים עליי, כאילו הכל נחמד ויפה, אבל וואלה, אתה מצפה שאני חייב לשנה את כל אורח החיים שלי, אני אספר לכם בהזדמנות, זה כאילו כל אחד מגיע פה מאורח חיים מסוים. אין אמונה שכלית, אין אמונה כזה. יכול להיות לך הבנה שכלית שמעמד הר סיני התקיים. מעמד הר סיני התקיים, וברגע שאתה מבין שהוא התקיים, ושהתורה היא אמיתית... באופן אוטומטי זה נותן לך, מפעיל לך את הרגש. כי זה הביטול, ואז אתה מתחיל כזה להגיד, אוקיי, אני בביטול. הבנתי, עשיתי את הבירור שלי, מבין שזה אמיתי, מבין שתורת משה אמת, מבין שהכל אמיתי, הנביאים הם אומרים דברי האמת, ואז אני בביטול לזה. מה זה אומר שאני בביטול לזה? קודם כל זה נכון. אחרי זה אני אבין או לא אבין או זה וזה. כי זה אמיתי, מה אני יודע? אני נמלה. אבל הקדוש ברוך הוא ירד וגילה את הכל. הוא יודע, זה כל כך קרוב אליו, זאת אומרת, אתה יכול לקחת אותו, נגיד כמו שתיקח את שלמה המלך, הוא היה חכם מכל אדם, שהוא ראה דברים שהעם הפשוט בכלל לא היה לו הבנה בזה. נכון. אותו דבר נגיד, הוא פשוט, הוא מה שהוא אומר, הוא אומר דבר נכון, הוא מנסה להבין לנו את זה באיזושהי צורה שכן מבין את זה. כי מה אנחנו, אנחנו אנשים, עם הארץ. בוודאי שהתניא והחסידות היא באה להוריד לנו שאנחנו נבין את הדברים, אבל לא בצורה של עיוות האמת. לא, בטח שלא. האמת היא אמיתית. אולי במשלים, אולי בדברים כאלה, אבל לא... אז שוב, המשל, אז זו השאלה של הסוויץ' של המשל. כשאומרים לך שזה משל, אתה המשל. אתה מבין? לא הוא המשל. הוא לא פחות אמיתי ממך, אתה פחות אמיתי ממנו. הוא קדם לך. היד שלו יותר אמיתית. הרגש שלו יותר אמיתי. הוא האמת. אומרים שכשלומדים חסידות, וכשמתחילים ללמוד חסידות, אומרים, אני בטוח קיים, הקדוש ברוך הוא אולי קיים. אבל אחרי שמסיימים את ספר התניא, אומרים, אני אולי קיים, הקדוש ברוך הוא בטוח קיים. אז יורד לך לידיעה עובדתית כבר ברורה. כי זה דברים של באמת הבעל שם טוב, של הזוהר, של הקבלה, של הנביאים, של הגמרא, הכל כל כך מנומק, ואתה מתחיל לראות בזה ולהתבונן בזה, אתה מבין ש... שעכשיו יושבים לך הגאונים האלה במחשבים, ועושים לך איזה תוכנת מחשב שהיא מיליונים של מספרים וכל מיני סטטיסטיקות ומה שלא יהיה, ואתה בסוף מקבל את זה כל כך פשוט, כי הם בסופו של דבר צריכים להוריד את זה כן. לעם הפשוט, שכל מטומטם יכול לתפעל את אותו טלפון, או
התניה באמת באה לדבר אלינו בשפה ברורה ולהנגיש אלינו את הדברים הכי עמוקים באלוקות. אבל מה העניין? בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה לרדת לעולם התחתון ביותר ולהיות בדברים הגשמיים והתחתונים ביותר, דווקא ההורדה מגלה הרבה פעמים את האלוקות הרבה יותר מהאינטלקטואלים הגבוהים ומכל הצדיקים שלומדים מי יודע מה. בגלל, זה העניין של הרב מלובביץ' למשל, שדווקא בגלל שהוא הוריד ופישט והסביר והסביר איך זה מתכתב עם המדע ואיך זה מתכתב עם היום יום ואיך זה מתחבר ליהודי הפשוט, דווקא זה נותן יותר אמת מאשר הדברים המופשטים והגבוהים. כמו שהעולמות הגבוהים הם בסך הכל אמצעי לעולם התחתון. וגם אומרים בחסידות הבעל שם טוב מאוד מפאר את היהודי הפשוט, את הסבתות שלנו, שמה הם בסך הכל אמרו? הקדוש ברוך הוא טוב, הוא כועס, הוא זה, כאילו הם פנו אליו ממש, אתה רואה את הסבתות התמימות, איך שהן קוראות תהילים, הכל זה בפשט הן מקבלות את זה, בתמימות. התמימות והפשטות זה הקדוש ברוך הוא יותר אמיתי מהסיבוכים של ללמוד זוהר ודברים כאלה. אז דווקא ההורדה היא מאוד משמעותית. עכשיו, הוא אומר לנו, הדור הזה כל הזמן עובד על טוויסטים. אז מצד אחד הוא אומר שיש מעלה ללימוד התורה על המצוות, כי המצוות... השאלה אם אנחנו עכשיו לא עובדים הרבה יותר קשה, אני אומר, בסופו של דבר, הסבתות האלה, זה כאילו בא להם טבעי. נכון. כאילו הם כבר שם. כן. ואנחנו, כדי להיות שם, אנחנו תראה לאן אנחנו נכנסים. נכון, לגמרי. כי אנחנו דור אחר. לדעת בונה שבאמת יש אלוקים, ואנחנו לא כל יום באים לבית כנסת לחינם ומתבללים לו. כן, כי אנחנו דור אחר, כי אנחנו דור אחר והבלבול שיש לנו הוא הרבה יותר חזק, אבל בעצם זה מוביל אותנו לדרגה הרבה יותר גבוהה. כי מה שהיהודי הפשוט, הוא האמין ללא תנאים, פשוט כי זו היה האמת שלו וזו הייתה המציאות שלו והוא האמין ללא תנאים. אבל זה הקיף אותו, הוא לא הבין את זה. בואי סבתא, תסבירי לי מה זה אומר, אבל מה עם זה, אבל מה עם דרווין, אבל מה עם המדע, מה היא יודעת להסביר לך? זה מקיף אותה. אז הבעל שם טוב גם, הוא הוריד את האמונה לרמת השכל האלוקי. אנחנו יכולים להאמין מהצד האלוקי שלנו. מה העניין של אדמור זקן? הוא מוריד לנו כבר את האמונה לשכל גם הבהמי האנושי. שזה כבר יהיה לנו ממש במחשבה של עובדה. שאנשים אומרים לך ברחוב, תגיד לי, מה אתה כל כך בטוח בעצמך? מאיפה אתה יודע שהכל... אין שום אופציה אחרת. כמו שאחד ועוד אחד שווה שתיים, זה יושב לך כבר כעובדה. זה יורד לך למשך, עכשיו יש לזה מעלה מאוד גדולה, זה משיח. לא סתם היו כתרוגים כל כך גדולים על האדמור הזה, כן, מלמעלה. שגם השטן וגם כל הכוחות שאמורים לנגד לאלוקות, לא סתם הוא נאסר והיה לו עונש מוות והיה הרבה התנגדויות, כי כשדבר כל כך גדול יורד לעולם, יש הרבה התנגדויות ומניעות, כי זה כבר משיח, כי אף אחד לא יכול להזיז אותך. זה חוכמה בינה ודעת, זה חבד. שהדבר נמצא בשכל ולא ברגש, אי אפשר לזוז ממנו. זה עובדה, כמו שיכולים לשכנע אותך עכשיו שאחד ועוד אחד זה לא שווה שתיים, יכולים לשכנע אותך שזה לא עץ, שזה לא בד, כאילו זה עובדה. אז זה תהליך. אז אוקיי, אז הוא אומר לנו שהמצוות הן מקיפות אותנו, והתורה היא פנימית. אבל עכשיו הוא נותן לנו טוויסט. שבאמת הוא אומר לנו, הוא המלובש בחוכמתו ותורתו שבקרבה, וזה שכתוב, ותורתך בתוך מאי, בעצם התורה היא בתוך המאיים כתוב, שהיא ממש פנימית, כמו שכתוב בעץ חיים שער ממדלת, בעץ החיים זה הספר של חיים ויטל, שהנגיש את כל הקבלה, שלבושי הנשמות בגן עדן הם המצוות והתורה, היא המזון לנשמות שעסקו בעולם הזה בתורה, לשמה, וכמו שכתוב בזוהר, ויקהל, ולשמה היינו כדי לקשר נפשה להשם על ידי השגת התורה, איש כפי שתכלו. זאת אומרת, כשאני לומד תורה, הלימוד הזה כשהוא נעשה לשמה, שמה זה לשמה? לא כי אני לומד כדי להיות חכם יותר, כדי להיות קדוש יותר, כדי לקבל ברכות, כדי לקבל גן עדן, כדי לקבל מעמד, כדי להרגיש יותר טוב מאחרים, אלא בשביל להיקשר עם השם ולעשות את התפקיד שהוא הטיל עליי בעולם. זה לימוד תורה לשמה. האור הזה הופך להיות אור שמלביש את הנשמות בגן עדן, של הסבים שלנו, של ההורים, של כולם, של כל האבות הקדמונים, בעצם האור הזה, ובסופו של דבר גם האור שלנו כשאנחנו נהיה בגן עדן, הוא בסופו של דבר האור של הדבר הזה. עכשיו הטוויסט פה, שהיינו כדי לקשר נפשו על ידי השגת התורה איש כפי שכלו, אבל זה בבחינת אור פנימי,
והלבושים הם מבחינת מקיפים, ולכן אמרו רזל שתלמוד תורה שקול כנגד כל המצוות, לפי שהמצוות הן לבושים לבד, והתורה היא מזון, אמרנו את זה, וגם לבוש לנפש המשכלת שמתלבש בה בעיונה ולימודה, וכל שכן כשמוציא בפיו בדיבור שב הבל, הדיבור נעשה מבחינת אור מקיף. מה אומר לנו פה? נכון, כשאתה לומד תורה זה נכנס לך פנימית. אבל בגלל שזה נכנס לרמה של השגה שכלית, כמו שאמרתם, בגלל שזה יורד לי לרמה שאני אבין את ההלכה, ואני אבין את הגמרא, ואני אבין זה, יש בזה צמצום מסוים. המצוות, שאני עושה, מניח תפילין ולא מבין מה קורה, ולא מבין מה העניין פה, ואני בונה סוכה ולא קולט מה קורה, המצוות, או שאני חמץ או זה וזה, אני לא מרגיש את זה כמו התורה. בתורה אני מרגיש ממש שזה מאיר בי בפנים. אז הוא אומר לך, זה מדהים. זה הפוך אבל. מה? זה לא בטח. אני אגיד לך, אם אני אישית ממני, אני יותר מתחבר לכל הדבר הזה, מאשר לגמרא. אתה יודע, אני עכשיו לומד, המצל הזה נושא, אני מנסה את פסחים. אתה יודע, את הראש שלי מתפוצץ מזה? לא, ברור, אני גם, אני לא מסוגל. אבל לא, אז זה לא הנקודה. בוודאי שאתה יכול יותר ברמה האישית. אבל למשל שיש חג או משהו כזה, משהו בנשמה שלי מתעורר לזה, משהו, זה פחות מעורר. יפה. בשביל זה התורה היא כל כך חיימת, כי יש הרבה שבעים פעמים לתורה, לא סתם. לא, אבל תרדו לסוף דעתו, מה העניין? לא העניין למה אתה מתחבר. העניין הוא שכשאתה לומד חסידות, או גמרא, או לא משנה, כל תורה שאתה לומד, או אפילו חומש... אני לומד כל יום פרק מהתנ"ך. כן. זה הרבה יותר קל לי כביכול להתחבר ולהגיד לעצמי, אוקיי, עכשיו אתה לומד משהו כנשמה של התורה. יפה. זה מובן לך. אז כל התורה, חומש, חסידות, זוהר, משנה, גמרא, העניין הוא, בין אם אתה מתחבר לזה או לא מתחבר, כשאתה לומד מה קורה, חוכמתו ורצונו של הקדוש ברוך הוא נכנס לתוך השכל והגוף שלך, ומשנה את התבוננות והתפיסה שלך לעולם. אתה נהיה אדם יותר אלוקי, זה נכנס בתוכך. עכשיו, המצוות זה אור מקיף. מה זה אור מקיף? אני מתרגש, לא מבין למה. אני מתרגש, קורה לי, זה כמו חוויה, אור מקיף. זה חוויה שאני לא מעכל את גודל המשמעות שלה באמת. אני מניח תפילין, אני לא באמת מבין מה קורה. כל הניצוצות והאורות והדברים שקורים, כשאני עושה את המצוות האלה, זה קורה רק למעלה. זה לא מתגלה פה עד שיבוא משיח. אז אנחנו עושים את הדברים ולא קורה כלום. אתה מרגיש את האורות, כי זה נכנס בתוכך. אז הרבה פעמים כשאתה לומד חסידות, אתה הרבה יותר מרגיש, וואי, האלוקות מאירה לי בתוך השכל, מאשר כשאני מניח תפילין, או שאני עושה תפילה, שהרבה פעמים התפילה יכולה להיות כזה טכנית או משעממת או זה, זה בגלל שהחוויה מקיפה אותי. אז מה הוא אומר פה? נכון, יש מעלה אדירה לזה שאתה לומד תורה כי זה מכין בתוכה, אבל גם יש מעלה למצוות אדירות, כי למה הן מקיפות אותך? כי הם כל כך עוצמתיים שאתה לא יכול לקלוט אותם בשכל, בעולם הזה. דרך אגב, היום בגמרא, במסכת שקלים, למדנו דווקא על העניין הזה של התורה עצמה, כאילו מה, איפה זה, איך, את הגודל של התורה שהייתה, ואיפה... ואיפה החסנו אותה, ואיפה שמו אותה, אבל כשאתה רואה, אמרתי להם שמשה ירד מהר סיני, הוא כתוב שם שהוא הביא את הלוחות, הוא הביא את התורה, הוא הביא את המצוות. אז הלוחות זה כמובן עשרת הדיברות, ואז יש לך את התורה, שזה כל התורה כולה, והמצוות זה למעשה הגמרא, למעשה התורה שבעל פה. ופשוט, אתה יודע, אחד קשור בשני בסוף. בטח, אז זהו, אז הוא מסביר התורה שבעל פה זה בעצם מבחינת הבינה של התורה, והתורה זה החוכמה, חוכמה אלוקית, שמגיעה מהאצילות, מעולם האצילות, מספירת החוכמה בעולם האצילות, שזה עולם שיש בו רק אלוקות מהירה, זה רק אלוקות, ומשם זה החוכמה, ואז הגמרא והמשנה זה כבר הבינה, שבעצם אנחנו מורידים את זה לפרטים ולהבנה, וליום יום, ולהרבה יותר מתחברים ומתחדים את זה ברמה... שלא רק זה, כאילו אם היינו מבינים את זה ברמות האלה של נגיד האדמו"ר הזקן, אז הוא כבר בעשרת הדיברות אומרים שכבר יש את כל המצוות כולן. רק בעשרת הדיברות... אז אור בסרט, שתי הדיברות הראשונות. אפילו כבר בשניים. שתי הדיברות הראשונות זה כל המצוות, הכל הוא הסביר. אתה יודע, כבר יש לך את הכל. אתה יודע, זה מכולה גם כאילו בין אדם לחברו, בין אדם לכל מקום. כן.
אז מה שצריך להבין ולקחת מההסברים פה על הנפש האלוקית, נפש האלוקית היא קדושה. עכשיו, מה זה קדושה? קדושה זה שקיפות. מה זה דבר שקוף? הוא לא חוסם שום דבר. אין לו ישות משל עצמו. הוא רק עניינו להאיר את הקדוש ברוך הוא, את האור האלוקי. כשאני מאפשר לעצמי להיות שקוף בתפילה, שקוף במצוות, שקוף בלימוד התורה, אני בעצם נותן לאור הזה להאיר, כשאני נותן צדקה, כשאני זה, אני, זה הנפש האלוקית, היא שקופה. מה זה הדברים האחרים שבעולם, העולם הזה? הוא אטום, הוא כמובן מלא באור אלוקי, הכל זה אור אלוקי, אבל הכל חסום, אטום ומוסתר, כן? ומה שהוא מנסה להגיד לנו, שאני צריך לאפשר לתורה, לתפילה, למצוות, להאיר דרכי מהמקום שזה לא לי, זה לא אני, אני לא פה העניין. אני נבראתי עבור קוני, אני נבראתי בשביל לקיים משימה של להאיר את השם דווקא במקום הזה, האטום והרע והמלא קליפות וסגור. וכתוב בחובות הלבבות, היום למדתי שכשאדם מתפלל ללא כוונה וללא התרגשות וללא זה, אז זה בעצם כמו קליפה ללא פרי. אז באמת, יש לנו המון פעמים שאנחנו עושים דברים שהם רק, הם רק הישות שלנו, שאני לומד תורה עבור עצמי, שאני עושה מצוות עבור עצמי, אז אני לא שקוף פה. אני לקחתי את הדברים האלה הקדושים, והמון דתיים חוטאים בזה, ואנחנו רואים את זה במקומות דתיים, שבעצם אתה רואה איזה רב גדול, אבל אתה רואה, אני לא מרגיש אלוקות מהירה דרכך. אני מרגיש שיש הרבה אתה בתוך הדבר, הרבה גאווה, הרבה כבוד, הרבה כזה חוכמה ופלפולים ודברים. אני לא מרגיש שבאמת אתה שקוף. אז לשים לב מתי אנחנו שקופים ומתי אנחנו לא. בשביל עצמנו, לקנות ידע. אנחנו באים לפה בשביל עצמנו. אז שלשמה זה כשאנחנו מפסיקים לבוא בשביל עצמנו. כשאתה מבין... מה זאת אומרת בפועל? בפועל זה אומר... שאני אבוא בשביל... שהבורא צריך שאתה תבוא לפה ותלמד תורה. כאילו שתעשה את זה מאהבה. כי בשביל זה הוא ברא אותך. כי כשאתה תלמד תורה, אתה תאיר אותו ותגלה אותו בעולם, וזה עניינו. הוא ברא אותנו... כי הוא היה לו איזשהו מטרה, איזשהו רצון. אנחנו לא היינו. שוב, הוא אמיתי, לא אנחנו. לא, אבל הוא אומר לי, ואכלת וסבלת גם אני חלק מהמשחק. למה הוא צריך שתאכל? למה הוא ברא בך את האופציה לאכול? היה יכול לברוא אותך בלי אוכל. אוקיי, אני מתרגש אותך. יפה. אז הוא צריך שתאכל. תשימו לב שברק בגמרא, כמה מערכות של קידושים יש. אתה דלוק על הגמרא, וואי, אלוואי תדביק אותי. איך הוא בשיעורים, הוא נהנה, אני גם כמוך, אני לא מצליח. אני אומר, כאילו, אתה מתחיל להבין את זה עכשיו, שבדיבור שלך, אתה מקדש כל דבר. נכון. כאילו, שאתה מקדש, אתה מברך על המים, המים, לא יולי אותו דבר שתשתה. אז למה הוא עשה שבכלל נהיה, הרי זה נחות אוכל, או שינה. אני נוהג, פתאום אני צריך לרדם, אני רוצה לרדם, או אני עכשיו באמצע ניתוח ונהייתי נורא צמא או נורא רעב, אני מנתח מישהו. הנכות הזו, הצורך הזה, זה נמצא שם מסיבה, כל דבר נמצא מסיבה, והסיבה, מי זה סיבת הסיבות? זה הקדוש ברוך הוא. הוא העילת העילות וסיבת הסיבות, הוא הראשון. אנחנו כל הזמן צריכים להגיד, למה הוא הפגיש אותי עם הבן אדם הזה? למה הוא שם אותי בסיטואציה הזו? למה הוא נתן לי את האתגר הזה? הוא צריך ממני משהו עכשיו. הוא צריך שאני אגלה אותו ויעיר ויהיה שקוף, ויפסיק להיות כל כך אני, אלא יאפשר לו להעיר במציאות שלי. להעיר בעולם. ובסופו של דבר, כשכל העם היהודי יעשה את זה, זה יעיר לכל העולם, עד שאין לאן לברוח. הקדוש ברוך הוא כבר לא יהיה לו מסכות, שהוא מת להוריד את המסכות. מת להוריד את המסכה ולהתגלות בעולם. וזה משיח, זה גאולה. עכשיו מה קורה היום? אנחנו נמצאים בגאולה. אבל אנחנו לא רואים אותה. אנחנו לא רוצים, לא בא לנו, אנחנו נאחזים בכל מיני דברים. רק אנחנו צריכים לפתוח את העיניים, לדאוג שמי שסביבנו פותח את העיניים, ואנחנו נמצאים כבר, אין מניעה גשמית בעולם כרגע מלהיות בימות משיח לגמרי, בגאולה. אין מניעה. העולם הזה כפי שהוא נברא התחתון, נועד להיות עולם של אלוקות, עולם שהקדוש ברוך הוא מתגלה בו באופן מלא. אבל אנחנו צריכים לאפשר לעצמנו להיות שקופים כדי שהוא יוכל להתגלות. אני רוצה לשאול שאלה כדי להבין באמת קצת. אני לא, באמת הם מבינים יותר ממני.
האם בריקוד הזה עם אלוהים אנחנו רוקדים יחד איתו, הוא רוקד לבד? אתה שותף ליצירה. העניין שהוא ברא את העולם לא שלם. העולם הזה, כמו שהוא ברא אותו, זה לא העולם שהוא רוצה שיהיה. מבחינת, הוא רוצה שיהיה פה גילוי אלוקות, הוא רוצה שיהיה עולם של תורה, עולם של אלוקות. ולמי הוא הפקיד את האחריות לייצר את העולם הזה? בך. אני רק פלזמה חומר. איך אתה עושה את זה? על ידי זה שאתה פלזמה. שאתה, ההתאחדות שלך איתו, זה כמו בכל זוגיות. מה זה ניסויים? אני צריך לבטל את עצמי. אם אני באמת רוצה להתחבר עם משהו שהוא חיצוני לי, אני צריך לבטל על הרבה דברים מעצמי. ואז יש את האור החדש שמתגלה מתוך האחדות. אז יש את האור שהוא הרבה יותר נעלה שיהיה בעולם, כשאנחנו נתאחד עם הקדוש ברוך הוא. אבל מה אכפת לו להתגלות ככה? זה לא אמיתי. כי העניין הוא לא רק להתגלות. בדיוק, הוא היה יכול להתגלות. העניין הוא מערכת יחסים. העניין הוא נישואים, העניין הוא אחדות, ובלי חופש בחירה זה לא קורה. אבל זה לא קורה על אוטומטי, הדבר תלוי בנו. העניין הוא שהוא מחפש, תקראו שיר השירים, זה מגלה הכל. מערכת, הוא כל דודי דופק, הוא מחפש שאנחנו נכניס אותו, שאנחנו נעזור לו להתגלות פה. מה? זה הרקוריסט. בוא נגיד ש... התפקיד שלך מאוד קשה. הלוואי עלינו להיות האגואיסטיות האלוקית. כי תחשוב, תחשוב... הוא מחכה, רוצה, יאללה, תבוא טוב, זה לא בישראל, מה אתה... אם הוא סתם בא, אז כל התכלית שלו לא שווה. אבל ברגע שהוא יבוא, תתבצע כזה. כל התכלית שלו לא שווה, הוא רוצה להתאחד איתך ממערכת יחסים. מה זה תכלית? תחשוב שכשהוא היה לבד, הוא היה לבד. לא, שום דבר לא הפריע, אף אחד לא דיבר עליו ככה, אף אחד לא מרד בו, אף אחד לא ירד עליו, אף אחד לא האשים אותו, אף אחד לא זה. הוא היה, שום דבר לא היה רע לו. והוא בחר... אז איך אתה אומר שהוא אגואיסט? אז איך אתה אומר שהוא אגואיסט? שהוא בחר לא להסתפק במושלמות המבודדת הזו. שהוא רצה הרבה מעבר. עכשיו, אחרי כל מה שהוא עשה, זה סתם החברות שלי, אתם יודעים כאילו זה... לא, אתה תומד במה שאמרת לו, אבל מי שהוא ברא אותנו כבר, אז הוא... חבר'ה, תעשו את מה שאני מבקש. נכון. אז הוא בא, ירד, הסביר לך מה לעשות. כל הגלקסיות והכוכבים נבראו בשבילך, בשביל שאתה תעשה תורה. זה מה שאמרת לי, שזה תפאורה, אני קשה לי קצת עוד לקבל את זה, אני מנסה לאט לאט. אני, כשאני נכנס לשיעור שלך, אתה יודע מה אני מדקלם ברצינות? בטח אל אדוני בכל לבך ובינתך אל תישען. אני מנסה להוריד את הפינה, אל תישען, תזרום עם זה, אולי ייכנס באמת איזה ניצות, אולי יגלה איזה הערה, כי אני משתמש בכלים מאוד פשוטים, אתה מבין? ברמה הבסיסית ביותר, ורק את הצרכים הכי פשוטה. כן. תחשוב שבן אדם, בן אדם, בן אדם, הוא חושב בצורה שהוא כל פעם משנה את התוכנית שלו. אני, נראה לי אני אעבור לגור בתל אביב. עברתי לגור בתל אביב, עכשיו לא נראה לי, אז פחות מסתדר לי. הקדוש ברוך הוא מחוץ לזמן. הוא כמו אדריכל שכל, ברגע שלא היה כלום, אז כשהוא התחיל לברות העולם, כבר התכלית הסופית, היא הייתה הסיבה, סוף מעשה במחשבה תחילה. נתאבה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא בורא את כל הגלקסיות ואת כל העולמות ואת כל הכוכבים, כמו אדריכל טוב שיש לו תכנון, הוא לא עושה את הדברים ואז אומר, וואלה, בראתי גלקסיות, אבל עכשיו משעמם לי, אולי אני אברא גם שמיים וארץ. וואי, בראתי כמה חיות, אבל הם נראה לי משעממות, אני אברא בן אדם. לא, הכל זה אלוקות, זה רצף, זה תכלית, זה קו ישר. אתה חושב שהעולם הזה כן ידע שיהיו 300 מיליארד גלקסיות, והעולם מתרחב? קודם כל חז"ל ידעו הכל, זה כתוב הכל בחז"ל, בטח שהוא ידע. בגמרא כתוב שהם גילו שיש עוד אז, ב-2000 שנה, שיש 18 מיליארד כוכבים או משהו כזה. זמיר כהן מראה לך תורה ומדע, את כל התגליות המדעיות, המדעיות בתורה ובגמרא. מדהים. יש שם, אני רוצה להגיד אז הבעל שם טוב באמת מלמד שהקדוש ברוך הוא בורא את העולם בשני מידות. קודם כל, המידה הראשונית זה החסד, שהוא רוצה להתגלות. הוא רוצה להתגלות, הוא רוצה להתאחד, הוא רוצה שיהיה פה עולם רק של טוב, של שלום, של קדושה, של אחדות,
של עולם באמת שהוא נשגב ונעלה מכל תענוג שאנחנו יכולים לדמיין לעצמנו עם הדברים הפתטיים שאנחנו מתעסקים בהם. אבל יש לו גם את המידה השנייה, שזה מידת הדין, שזה הצמצום. ומטרת הצמצום זה חופש הבחירה. כי אם אנחנו לא בוחרים בו, אז לא שווה לו. לא שווה לו. כי זה לא התאחדות אמיתית. זה כמו שאתה תחטוף מישהי ותתחתן איתה בכפייה. זה לא שווה. אבל כשאתה קם בבוקר, ואתה הולך, ואתה מתפלל, ואתה עושה מצוות, אתה בוחר בו. כי כל שאר הדברים מסביב, הם כבר לא, הם עדיין לא בגילוי. חוץ ממנו, הוא עצמו. דיברנו על זה שכאילו רבי שמעון בר יוחאי, כמה שהוא היה עצום, כן, בהתגלות שלו, במה שבספר הזוהר, ובהרבה דברים אחרים, הוא ידע מעשה מרכבה, מעשה בראשית, דברים שהם מעבר ללקוחות שלנו, והוא אומר, הלוואי והייתי יכול להיות כמו יוסי, או כמו שעכשיו נמצאים בעולם הזה, ועדיין יכולים לעשות תיקונים ולעשות דברים שאני לא יכול לעשות אותם כבר. כשאתה מגיע לעולם הבא, כבר אין לך יכולת לשנות. אנחנו עצמנו עם הגוף שלנו, שכאילו זה המלבוא, כאילו הנשמה, כאילו זה הגוף זה למצוא הליכות של הנשמה. הגוף הוא התכלית, לקדש את הגוף. לשנות משהו. נשמה בלי גוף זה לא המטרה. המטרה היא נשמה בתוך גוף, המטרה היא תחיית המתים. המטרה היא עולם גשמי, מקודש. וזה משימה שאנחנו קיבלנו, משימה רצינית שאנחנו כבר 3,303 שנה מנסים לעשות אותה. אבל אנחנו קצת שכחנו את הדרך, 2,000 שנות גלות, הרבה השפעות מדתות אחרות, קצת חשבנו שאנחנו פה בשביל עצמנו, שאנחנו פה בשביל לקבל גן עדן או ברכות או דברים כאלה, שכחנו מה התכלית הראשונה שהיא לא הייתה שלנו, אנחנו לא היינו פה. אנחנו פה כי יש לנו משימה, שקדוש ברוך הוא בא, הוא פונה לאברהם, אומר לו בוא. בוא, יש לי משהו בשבילך. הוא פונה למשה, הוא אומר לו, אני צריך... הוא מוציא אותנו ממצרים. הוא מוציא אותנו ממצרים. למה? למה? כי הוא רוצה לתת לנו את התורה, למה? כי הוא רוצה שנבנה לו בית מקדש, כי הוא רוצה שניכנס לה... זאת אומרת, הוא המוביל פה. ברגע שאנחנו סומכים, שבעצם אנחנו מבינים שגם אנחנו והוא זה אחד, מבחינת האלוקות, כי אין שום דבר חוץ ממנו. אין עוד מלבדו. אבל יש כל מיני פנטזיות ואשליות שמסתירים אותו, ולאט לאט אנחנו מנקים את זה דרך הלימוד החסידות, שזה בעצם הדבר היחיד שעוזר בדור שלנו לראות את הדברים באמת, לראות אלוקות, ממש לראות אלוקות ולראות גאולה בדור שלנו, שאנחנו כל כך מלאים ברעשי רקע. צריך לעבוד בשביל זה, כמו שאנחנו קמים בבוקר, ואנחנו הולכים להביא פרנסה. עבדו את השם! אנשים שכחו מה זה עבדו את השם. אתה עובד את השם אבל לא צריך כלום? אין לו שום מטרה? אתה צריך לעמוד של תורה, אתה צריך לגלות את זה. אתה עובד את עצמך, זה היה בעיה, אנשים עובדים את עצמם. אבל אם אתה באמת בא כי אתה עובד השם, אתה חופשי, אתה גם, כי אתה לא עובד שום דבר אחר שהוא שקר. אתה כבר לא עובד את הבוס שלך, ואתה לא עובד את הכסף, ואתה לא עובד את הגוף, ואתה לא עובד שום דבר חוץ מהדבר היחיד שאמיתי. אז זה עבדו את השם. זה לזכור שזה לא סתם הוא מבטיח לנו שכר, ונותן לנו זה ונותן לנו זה. הבוס שנותן לנו משכורת שאנחנו הולכים לעבוד, הוא לא סתם בא לו לתת לנו משכורת כי משעמם לו, הוא צריך מאיתנו משהו, והמשכורת זה אמצעי. שר כוח. תודה רבה. תודה רבה זומים. תודה רבה ילדי. היי עודד. היי יוסף, מה המצב? אומר לי גם פה, על הכיפה. מה קורה? רוצים אותך פנים מול פנים. מצוין. איזה כיף שאתה פה, מה, שמעת הכל? כמעט, כמעט. העונג הוא כולו שלי. איזה חמוד, איזה יופי, תודה. יאללה עודד, דבר איתי, אני מקפל פה. כן, כן, בואי נשאר. בסדר, יש לנו תפיסות עולם, וזה פתאום רועדות, אז זה קצת קשה. אנחנו כולנו בדור של עבודים. נכון. תודה, תודה. אתה לא עושה את הלחיים שלך?